וזה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות לפני ביאת המשיח. אם אנחנו בעצם, הנשמות שלנו זה הנשמות של דור המבול, דור הפלגה, ואנחנו צריכים לחזור בתשובה מתמדת על מה שחטאנו בגלגול הקודם שלנו, אז איך זה יקרה תשובה? אומר רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן תורה מ"ט, תורה מ"ט שנקראת לפי גדלות השם יתברך ועוצם רממותו יתברך. אומר רבי נחמן מברסלב, ודע שעיקר התשובה השלמה היא כשהאדם עובר באלו המקומות ממש שהיה מקודם התשובה. כל אחד לפי מה שעבר עליו בימים הקודמים, לפני שהוא חזר בתשובה. וכשעובר באלו המקומות והעניינים שהיה מתחילה ממש, ועכשיו פונה עורף מהם וכופה את יצרו לבלתי לעשות עוד מה שעשה, זהו עיקר התשובה השלמה, ורק זה נקרא תשובה. והוא מעלה גדולה, מתי? כשיש עדיין יצר הרע לאדם, כי אז יכול לעבוד אותו יתברך עם היצר הרע דווקא. לקחת את כל ההתלהבות, כל החמימות, להכניס את ההתלהבות והחמימות בתוך עבודת השם, להתפלל, להתחנן בחמימות, להתלהבות הלב, וכיוצא. אם אין יצר הרע לאדם, אין עבודתו שלמה כלל. ועיקר התשובה זה לעצור, לעכב את החמימות בעת התאוות, להניח את התאוות ואת החמימות לתפילה, לעבודת השם. שם יניח חמימותו והתלהבותו לתוך העבודה, ואפילו מי שלא קשר, יזמן לו לפעמים שמתפלל בהתלהבות. מאיפה בא? מיצר הרע, מהחמימות. רק שהוא לא מקבל את זה עדיין שכר, אבל מי שרוצה להתנהג בקשרות, זה מעלה גדולה, דווקא כשיש לו יצר הרע. אז אנחנו רואים שאם אנחנו רוצים לחזור בתשובה, על כל מה שחטאנו בגלגולים הקודמים שלנו, וגם בגלגול הזה, מה עיקר התשובה נקראת? לעבור באותו מקום. יש לך טלפון, יש לך את האפליקציה, יש לך את האינסטגרם, פינסטגרם, טיק טוק, טיק טק, כל מה שאפשר להחתיא גברים, כל רגע לחטוא ולהחתיא, כל שנייה, יש לך את האופציה ויש לך יצר הרע ותאווה וחמימות ומחשבות וירורים רעים, ואתה רוצה ללכת ולפרוץ את האינטרנט ולראות זימה ותואבה, ואתרים של זימה ותואבה בלייב, באמת, לא משנה במה. ואתה אומר, השם עכשיו לכבודך אני לא חוטא, השם לכבודך אני לא מחתיאה גברים, יש לי יצר הרע, לחטוא, לפגום בעיניים, לתמות את העיניים, להחתיא גברים, עוצר הכל, עוצרת את הכל. זה נקרא תשובה שלמה. בלי זה אומר רבי נחמן, זה לא נקרא תשובה. וזה בעצם עיקר התיקון שלנו. כשאנחנו נעשה את זה שהכל יהיה לידינו ולא ניגע בכלום, ונעשה את זה בקדושה, בטהרה, במצווה, בהתר, הכל בהתר. אף אחד לא אמר לנו לא לעשות דברים טובים שהשם רוצה. הקדוש ברוך הוא נתנו את היצר הרע כדי להביא פריה ורבייה, ליישב את העולם. אז זה מה שיביא את המשיח, כי זה התשובה, כי אין ישראל לגנים אלא בתשובה.